יש במדרונות, במדרון שריפה שמתפתחת ויש בן אדם ליד. באמת, יש כאן בן אדם עומד סטטית ליד הבערה הזאתי. קיבלתי נהדר. במידה והוא מתחיל לזוז לאנשהו, בינתיים תיקח אותו. רודן תמשיך לאכול את השרפה. המסוק המשטרתי גם מיד יחבור. אבל ניתן לכם עוד עדכונים. הוא זרק משהו עכשיו לתוך האש. רודן שלך. כרגע ממש ליד האש, אם יש לך גם תמונת יום? הוא בן אדם עם בגדים ברורים, לבנים,